שלום, כאן דוקטור דבורי, הנני פסיכולוגית. במשך השנים עבדתי המון עם ילדים, בני נוער ומבוגרים, בנושא של שכול ואבל. לצערנו הרב זה נושא שצריך להעלות אותו בימינו, והווידאו הזה הוא יהיה מעשי ביותר. אני לא אכנס לתיאוריות, מכיוון שראיתי שיש בעברית וידאוים ממש מצוינים עם תיאוריות להבין שכול ואבל. היום הייתי רוצה להגיש בפניכם עבודות יצירה שאתם יכולים לעשות כמבוגרים עם עצמכם, או לעשות את זה, לבצע את העבודות האלה עם ילדים, או מורים יכולים לעשות את זה עם תלמידים. ואלה עבודות שמאוד מאוד עוזרות לאבד בעין את השכול ואת האבל, ולהרגיע את מערכות העצבים שהן כל כך לא רגועות אחרי מצבים, אחרי שאדם יקר לנו נפטר. אז לפני שאני מתחילה, אני מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ, תלחצו למילים רשם לערוץ, נרשמת לערוץ, תשתפו אחרים ותלחצו לייק, כי זה יחזק את הצ'אנל שלי, ואז ככה הוא יוכל לפרוס כנפיים ולהפיק תועלת לאנשים רבים. עכשיו ככה, אני אכנס לנושא של המוח. יש לנו את גזע המוח, יש לנו את המוח של הרגש ואת המוח הנבון. גזע המוח הוא המוח של הזוחלים, זהו המוח של היונקים, וזהו המוח של האדם. עכשיו, כשאנחנו נמצאים בשכול ואבל, אז במוח הזה יש מערכות נוירולוגיות שהן שולחות פולסים חשמליים לעתים יותר מדי קרובות. כדי להרגיע את מערכות העצבים האלה, וזה לא אומר לשכוח את הנפטר, זה להפך, זה לזכור את הנפטר, אנחנו צריכים לעבוד בצורה שעובדת במוח הזה. במשך כל השנים עבדתי בדרום אפריקה, אנחנו עולים חדשים, עבדתי עם המוח הזה על ידי היפנוזה, היפנוזה רפואית, לא היפנוזת במה, והשתמשתי בהיפנוזה גם בשביל שכול ואבל, וכן עם אומנות ויצירה. אז עכשיו ככה, עבודה ראשונה שאני יכולה להציע לכם לעשות עם עצמכם או לעשות עם ילדיכם היא העבודה הבאה. זו עבודה שגורמת לילד, למבוגר, לאבד בעין את מה שקרה ואת מה שקורה לו היום, ואפילו אם זה מביא את הילד או את מי שעושה את העבודה הזאת למקום של עצב, עדיף להתחבר אל המקומות האלה מאשר להדחיק אותם, ואז זה חוזר עלינו בצורה של דיכאון, אם לא באותו זמן אז יותר מאוחר בחיים. אז יצרתי את העבודה הזאת כדי להראות לכם אז והיום, למה אני מתגעגע מאז ומה חסר לי היום. אז נתתי כמה דוגמאות. עכשיו לצורך הווידאו הזה אנחנו נדבר על בת או בן שאביו נפטר, שאביה נפטר. אבל זה רק לצורך העניין. הכללים האלה, העבודות האלה הן קשורות לכל גיל ועוזרות לכל גיל. אז נתתי פה כמה דוגמאות של שולחן שבת עם שירים, שולחן מרגיש די ריק, טיולים משפחתיים, פחות טיולים ואבא חסר, יותר כסף, חסר לי כסף למה שבא לי, הרגשה של ביטחון, ואני מפחד לפעמים. אלה רק דוגמאות, אפשר לאבד את זה עם הילד ולדבר על כל מה שכואב, ואם הוא מתחיל לבכות זה בסדר, לשבת שם ולהגיד זה כואב מאוד, החיסרון הוא חיסרון גדול, אבא השאיר וקום, וזה דבר שיקח זמן לעכל את זה. אז זאת העבודה הראשונה שאני מציעה. יש לי 11 עבודות שאני רוצה להגיש בפניכם היום. העבודה השנייה היא עבודת הלב. אנחנו פה מציירים את הלב של הילד נניח, או את יכולה לצייר את הלב שלך, או אתה את הלב שלך. באמצע כתבתי אהבה, וכתבתי איזה רגשות יכולים לצוף בעקבות אבל. אז אפשר לעשות רשימה בצד, איזה רגשות הילד מרגיש, ושיתאים לכך צבע. נניח שהוא אמר, אני מרגיש שאף אחד לא יכול לעזור, אני לא יכול לעזור לעצמי ואני לבד, אז זה חוסר אונים. באיזה צבע ההרגשה הזאת, מאיזה צבע הכי תתאים לזה, נגיד הוא יבחר צהוב. אוקיי, יפה. קנאה באחרים שלהם יש אבא, באיזה גודל זה בלב שלך, זה בגודל הזה, באיזה גודל החוסר אונים, זה די גדול.
תסכול, כעס, רגשות אשמה, געגועים, פחד, אלה רק דוגמאות שלי, אבל אתם יכולים לכתוב את הדוגמאות שלכם. ואז אנחנו רואים פה חיצים. אז שוב, אנחנו חילקנו את זה לפי צבעים וגם לפי גדלים. כמה קנאה, כמה חוסר אונים, כמה פחד. כל אחד זה אינדיבידואלי. החץ שנכנס לתוך הירוק, זאת אומרת למקום של הקנאה, מראה מה מעורר בי קנאה. החץ שיוצא החוצה אומר מה קורה לי כשאני מקנא. אז בואו נסתכל. כתבתי סתם דוגמאות. מה גורם לי לקנאה? כשחברה מחבקת את אבא שלה. וכשחברה מחבקת את אבא שלה, אז מה זה גורם לי להרגיש? או מה זה גורם לי לעשות? זה גורם לי לדמעות בעיניים. הלאה, פה כתבתי תסכול. אז החץ הפנימי, מתי אני מרגישה מתוסכלת? כאשר אני זקוקה לעזרה של אבא שלי, והוא לא פה. ואז מה את עושה, או מה את מרגישה, או מה את חושבת? החץ שיוצא החוצה כתוצאה מהרגשה, מה קורה? אז כתבתי בעיטה, אני בועטת. אוקיי? כמובן שאצל כל אדם זה מובע בצורה אחרת. כאן כתבתי כעס, נגיד שאצל הילד הזה הכעס הוא די גדול ומשמעותי. החץ שנכנס פנימה, מה גורם לכעס? כאשר אני חושבת על גדלותו של אבי וזה שעכשיו הוא נלקח מאיתנו. ואז מה גורם לך כעס לעשות? זה גורם לתת אגרופים בכרית. וככה המשכתי הלאה, כל אחד יכול לכתוב את מה שמתאים לו. וזאת עבודה גם כן שמאוד מאוד עוזרת לאבד את הרגשות. מכאן אפשר לעבור לעבודת הגוף. כל העבודות האלה לוקחות זמן. כל עבודה היא בין חצי שעה יכול להיות אפילו כמה שעות. עבודת הגוף, אז זה יצרתי עם ילדה, היא שכבה על הרצפה ואז ציירתי אותה. וביחד צבענו, סרטטנו את הפנים, את השיער, צבענו. זה לא היה קשור לאבל, זה היה קשור לחוזקות שבה, שפה כתבנו את החוזקות שבה, ולגבולות שיש מסביבה שמגנים עליה. אבל אפשר להשתמש באותו רעיון גם כן לשכול ואבל, לצייר איפה אני מרגישה אשמה, איפה אני מרגישה קנאה, איפה אני מרגישה כעס, איפה אני מרגישה כאב בגוף ולצבוע את זה באותו צבע. ואז מסביב הבועה של כל הדברים שאני חושבת על אבא שלי, או איך שהוא מגן עליי, אבא שלי מגן עליי, אבא שלי לא עוזב אותי לבד, אבא שלי גאה בי. אז זה עוד רעיון שאפשר לאמץ. זאת עבודת הגוף. מכאן אני עוברת לעבודה הבאה, עבודה מספר 4. עבודה מספר 4 היא קלאז'. עכשיו, כדי ליצור קלאז' זה תמונות שמדביקים אחד ליד השני. אפשר לקנות ספר שאני ראיתי שמוכרים אותו באמזון, שיש בו המון תמונות מכל מיני נושאים, והוא גם לא יקר. או שאפשר לחתוך מעיתונים, מעלונים, או שאפשר להוריד מהאינטרנט. אוקיי, אז פה אנחנו לא רואים את התמונות, כי לא הדבקתי תמונות, אבל רק נתתי לכם דוגמאות. עכשיו, שם הקלאז' הזה זה החיבור לאהובי, החיבור לנפטר, החיבור, איך שאתם רוצים תקראו, וזאת תהיה הכותרת. ואז אנחנו עושים כל מיני גבולות, אפשר לעשות את זה בעיגולים, בריבועים, איך שאתם רוצים שזה יהיה כמה שיצירתי שאתם רוצים. וכאן אנחנו מתחילים, זה אני הרבה פעמים עושה בהיפנוזה עם אנשים מבוגרים. מה כתבתי שם? אז למעלה, מה היה לי כיף לעשות ביחד עם אבא? אז למשל, לבנות מגדלים בחוף הים, לשחק כדורגל, ללכת לפיצה. פה כתבתי תודה על. אז וכמה שיותר לכתוב יותר טוב, אני רק נתתי 3 דוגמאות לכל אחד. תודה על מה? על למשל הנסיעות לבית הספר, הסמלה שקנית לי לראש השנה, תודה על שתיקנת לי את הארון. כאן כתבתי סליחה על. זה מאוד מאוד חשוב לתת הזדמנות, צ'אנס ללב הדואב והכואב, לבקש סליחה כדי להגיע למקום של להיפטר מרגשות האשמה. סליחה על שלא עניתי לך להודעה, סליחה שהתחצפתי כאשר וכולי, סליחה שכעסתי כאשר וכולי. כאן כתבתי
המתנה ממני. מה אני רוצה לתת לנפטר כמתנה ממני? אני רוצה, למשל, מאוד מאוד שכיח שאנשים אומרים לי, אני רוצה לתת לו את הלב שלי. אז אפשר ליצור את הלב על ידי חיימר, לצבוע את זה, לעשות את זה בצורה מאוד אומנותית, אפשר להדביק פרחים על זה. וכאן המתנה ממנו, המתנה מאבא, נניח שאבא ייתן לי את החיוך הנצחי שלו, החיוך האוהב שלו, וגם את זה ליצור מחיימר. כאן אני כתבתי מה אני מתכוונת לעשות כדי שתהיה גאה בי. אז כתבתי למשל ללמוד טוב, לעזור לאמא, להיות חברה נאמנה, להיות אחות טובה. מה אעשה כדי להעלות את נשמתך? אז זה כל אחד תלוי בגיל, גם אפשר לדלג על זה אם זה לא מתאים לגיל. אבל אני חושבת שכל גיל יכול להתחבר לזה, נגיד להתחיל לברך ברכות, או לברך ברכות בכוונה, או אם זה נער, לומר קדיש, אם זה נערה, אישה, אני אדאג לקדישים, סיום מסכתות, שיעורי תורה. וכאן כתבתי מה אני מתכוונת לעשות כדי להנציח את זכרו. אז זה שוב, אם זה מתאים לכם תוסיפו את זה, אם לא פשוט תורידו את כל הקטע. לטוע עץ לזכרו, לתרום ספסל באיזשהו גן ציבורי לזכרו, לתרום, לפתוח גמח, ליצור שולחן זיכרונות, אם אפשר לקחת שולחן עגול, וכל פעם להוסיף עליו עוד דברים שמזכירים לנו את הנפטר. נגיד אם הילד היה משחק כדורגל עם האב, אז ליצור כדור מחיימר, לצבוע, לשים על השולחן. נגיד שאבא מאוד אהב פסטה, אז ליצור פסטה מחיימר ולשים על השולחן. תמונות, שירים, כל הדברים האלה יכולים לעלות על השולחן, וזה מאוד מאוד עוזר לקרב את הנפטר אל הלב. אז זה הקלאז', החיבור לנפטר. עבודה מספר 5 זה היצירה מהחיימר, כפי שדיברנו. עבודה מספר 6 זה ככה, זה מה שבשליטתי, זה מה שלא בשליטתי. אז פה כתבתי כל מיני דוגמאות, ולדבר על זה עם הילד, לא לתת לילד את התשובה. ואפשר גם לשאול, זה בשליטתך? זה נראה לך בשליטתך? זה נראה לך? כי כאשר אדם נפטר, אז הילד או האדם שאבל, הוא מרגיש חוסר אונים, הוא מרגיש חסר שליטה. אבל צריך להזכיר להם שהם לא איבדו שליטה בכל המובנים ובכל השטחים. אובדן שליטה הוא בכמה מהשטחים, וזה חשוב שהילד או הנער או המבוגר יבין את הדבר, כדי שהחוסר אונים הזה יצטמצם. אז אני אתן לכם כמה דוגמאות ממה שכתבתי, מה בשליטתי, למשל עם מי לשחק, תחביבים, להצטרף לפעילויות חברתיות, יכולה להחליט כן או לא, לעזור לאנשים, איך, כמה ולמי, כמה להשקיע בלימודים, זה האחריות שלה, איך להתנהג, את מי לשתף כשכואב לי או כשאני צריכה עצה, מה אני אוכל, מתי אני אוכל, מה אני אלבש, לאיזה חוגים אני אלך. אז זה דברים שהם בשליטתי. ועכשיו נתתי דוגמאות לדברים שאינם בשליטתי. למשל, היכן נתארח בשבת, היכן נגור, בחירת בית ספר, כמה כסף יהיה לי, אם אמא תתחתן עוד פעם, מי יהיו המורים שלי בבית הספר בשנה הבאה, מצבי רוח משתנים. נכון שזה יותר בשליטה, יותר בשלב מאוחר יותר, גם כן לא תמיד, אבל במיוחד בהתחלה זה לא כל כך בשליטה, וצריך לתת מקום לאבל הזה. ואחרון חביב כתבתי סערת רגשות. שוב, צריך לתת לילד לאבד את זה ולהיות שם בשבילו, ולומר פשוט לשבת, זה ממש קשה, זה לא פשוט, זה אובדן גדול, והלוואי שיכולתי לעשות נס, להחזיר אותו חזרה.
ולא לאטום את הרגש ולהגיד די, כבר עבר הרבה זמן, נו בואו נמשיך, די, אי אפשר להמשיך ככה. עבודה מספר 7, קראתי לזה עבודת המסרים. זאת עבודה שקליינטית שלי הכינה לעצמה והיא תרמה לי את זה. הכלב שלה מת. עכשיו הרבה אנשים חושבים שאם בעל חיים מת אז לא נורא, אבל אני רוצה להגיד לכם מהחוויה האישית שלי עם כל כך הרבה קליינטים שמת להם חתול או כלב, האבל היה כבד כאילו שזה היה בן אדם, וצריך לתת לזה כבוד ומקום. הבכי הנורא היסטרי, זה אי אפשר לתאר כמה שזה כואב. אז ביקשתי ממנה לצייר את הכלב, וכאן מסרים מהכלב אליה: את היית נהדרת, את מקסימה, אהבת אותי, אכלת אותי, שישת אותי, לא יכולתי לאחל לעצמי אימא יותר טובה. וכאן מסרים ממנה אל הכלב: את תמיד היית שם בשבילי, תמיד הרגשת את הרגשות שלי, אף פעם לא הרגשתי לבד בזכותך, את היית הכלבלבה החמודה ביותר בעולם. מה שהקליינטית או מי שיוצר את היצירה רוצה להגיד למי שהוא איבד, ומה שהנפטר רוצה להגיד לאדם שעדיין זה שמתאבל. אז זאת עבודת המסרים. עכשיו אנחנו עוברים לעבודה מספר 8, עבודת המשאבים. אלה כתבתי המשאבים בסביבתי. שוב אנחנו רוצים פה לסתור את הרעיון של חוסר אונים טוטלי, כדי שאדם ירגיש שכן יש לו משאבים, גם בפנים גם בחוץ, והוא לא לבד ותמיד יש למי לפנות. אז כאן כתבתי המשאבים בסביבתי, והעיגולים הפנימיים זה למי ילך בשביל חיבוק ונשיקה. סתם נתתי דוגמאות, אבל כמובן שכל אחד עם הדוגמאות שלו. לאמא. למי ילך בשביל כסף? לסבא. למי ילך בשביל תמיכה רגשית? לשכנה. למי ילך בשביל ארוחה טובה וחמה? לסבתא. למי ילך בשביל עצה טובה? למורה. למי ילך בשביל לתקן דברים? לאחי הגדול. למי ילך בשביל הגנה? למשטרה. אז זה עוד דבר שאפשר לעשות בתור העלאת התפיסה שאנחנו לא לבד. וכמובן שמי שמוכן להוסיף את הקדוש ברוך הוא בכל העבודות האלה, כל מה שמתאים, זה עוד יותר מחזק את הילד, שאז הוא יודע שהוא לא לבד. העבודה הבאה זה המתנות שאבא השאיר. כפי שאמרתי, זה לא חייב להיות אבא, זה יכול להיות אח גדול, חייל שלא עלינו נפטר בקרבות, זה יכול להיות אמא שנרצחה לא עלינו, זה יכול להיות אחות. אז אני פשוט נותנת דוגמה, ותעתיקו מהדוגמה הזאת, תשייכו את זה לחיים שלכם. אז זה למשל המתנות שקיבלתי מאבא. אז למשל נניח שהיה לו חלק מעצים מאוד גדול ולמדתי את זה ממנו, נניח שהוא היה מאוד מאוד נבון ואני למדתי את זה ממנו, נניח שהוא מאוד רצה לרצות וזאת המתנה ממנו, והוא מאוד מאוד אהב לעבוד קשה ולהשיג הישגים, וכל דבר הוא עשה פרפקט, והוא תמיד נתן חיבוקים והיה אדם חם. אלה מתנות שקיבלתי ממנו ושאני רוצה לאמץ לעצמי ולהשתמש בהן עם אחרים. העבודה האחרונה שהייתי רוצה להראות, זה לא היה בקשר לאובדן בכלל, אבל זה אותו רעיון. זה קלאז' שנקרא This is what keeps me going. זה מה שמאפשר לי להמשיך הלאה. ופה הבחורה שיצרה את זה, שהיא הייתה בדיכאון מאוד מאוד כבד, לא קשור לשכול ואבל, היא יצרה פה את כל הדברים בחיים שלה שנתנו לה, אפשרו לה להתקדם ולהמשיך הלאה למרות הדיכאון הכבד שהיא חוותה.
למשל החתן שלה ואיך שהוא האמין בתרופות שהיא לקחה, הלב החם של החתן, אני רואה פה תסרוקות, אני כבר לא זוכרת את זה היה מזמן, אני רואה פה מוזיקה, חתולה, משפחה, התכוונה לעבור לאנגליה, אז כל ההתרגשות שלה לעבור לאנגליה. אלה דברים שעוזרים לנו להמשיך הלאה למרות הקושי, למרות הכאב. אז אני מקווה שזה עזר, ואם יש ילדים שהקשיבו לי ואתם רוצים לשאול אותי שאלות, אני אשים את הטלפון שלי למטה בתיאור של הוידאו, ואתם יכולים לשלוח לי וואטסאפ מתי שתרצו, ממש בשמחה, כי אני כל כך אוהבת ילדים ואני אוהבת לעבוד עם ילדים. אז אם יש לכם שאלה איך לעשות את זה ואיך לעשות את זה, אז בכיף גדול, בעונג רב. ואני מאוד מאוד מצטערת בצער של כל האבלים וכל השכולים, ושבעזרת השם נזכה שלא תוסיפו לדאבה עוד, ושנזכה לישוע במהרה ובקרוב. כל הכבוד לכל גיבורי ישראל, כולכם גיבורים, כולכם אמיצים, כולכם מהממים. באהבה, דוקטור דבורי.